נפתח בשאלה מתבקשת. מהו המצב הטבעי בחיי הזוגיות? שלום בית או אי שלום בית? כאשר העלינו שאלה זו בפני הציבור בהרצאות, הדעות כצפוי היו חלוקות. אלה הכריזו בבטחה אי שלום בית, בעוד האחרים מביטים בהם בתמיהה וכמו נוזפים בהם ומכריזים שלום בית. מהי התשובה הנכונה? נשאל שאלה אחרת. רכב חדש יוצא מהאריזה. מהו מצבו הטבעי? רכב נוסע או רכב מושבת? התשובה הפשוטה והנכונה, אם נתדלק ונשמן, מצבו הטבעי של הרכב הוא רכב נוסע. אך ללא דלק, ללא שמנים, מצבו הטבעי הוא רכב מושבת. הנוסחה הפשוטה כשמדובר ברכב, נכונה שבעתיים כשמדובר בזוגיות. אין חולק על העובדה שאילו היינו משקיעים מדי שבוע בשנים שלאחר החתונה, 20% בלבד מההשקעה שהשקענו מדי שבוע לפני החתונה בבניית הקשר, יכול להיות שהיו תנודות לכאן ולשם בזוגיות, זה מצב טבעי, אבל אף פעם לא מגיעים לקצרים, למתחים, למצב של ריחוק, של שנאה, של כעסים, לוודאי שלא מגיעים לגירושים. יתרה מזאת, כשבני זוג מדברים, נמאס לי והחלטתי להתגרש. יושב רגע עם עצמו והיא תשב רגע עם עצמה. הרי לאחר הגירושין, החיים לא הופכים להיות הכי מאושרים והכי טובים, אולי התחושה היא שעל כל פנים יהיה יותר טוב מעכשיו, אבל בפרט כשיש ילדים בתמונה, ביקורים, הסדרי ראייה, ויכוחים כספיים, מחלוקות רבות, החיים לא הופכים להיות הרבה יותר טובים. אלא מה, התחושה היא בסדר, נכון, יהיה קשה, אבל המצב כעת הוא בלתי נסבל. אבל בואו נחשוב לרגע. הרי אנחנו הולכים להשקיע המון המון אנרגיה וכסף וטרחה ומאמץ בבתי דין, באורחי דין, בכל המחלוקות שחס ושלום עתידות להיות. אם ניקח 30%, 20% מהמאמץ, מהאנרגיה, מהוויתור, מהתרדה, מהכעסים, מהעצבים שנשקיע אז, ונשקיע כעת בשיפור הזוגיות, בוויתור, בהשלמה, יש נתונים שצריך להשלים בפרקים הבאים של הקורס נעמוד עליהם. ישנם מצבים שעדיף להשלים מאשר לסבול. כשיש ציפיות יש אכזבות. לא עם כל דבר אפשר להשלים, לא על כל דבר אפשר גם לוותר, אבל ההשקעה הזו היא כדאית. מספרים על אדם נסער שנכנס לעורך דין ואמר לו שהוא מבקש להכין גט לעוד חודשיים כי הוא חייב להתגרש. כשנשאל מדוע עוד חודשיים ולא בעוד שבוע, תשובתו הייתה כי בחודשיים האלה הוא רוצה להשיב לרעייתו כגמולה על כל הסבל שהיא גרמה לו בשנים האלה מאז החתונה, אז הוא חודשיים כעת רוצה להציק ורק אז להתגרש. אמר לו העורך דין, אבל אם תציק לה בחודשיים האלה, הרי תשמח ביום מתן הגט. אדרבה, בחודשיים האלה תשקיע, תקנה לה פרחים, תיתן, תוותר, תבליג, מילים טובות. וכך שהיא תתגרש, היא תצטער כל ימיה שהפסידה בעל כזה טוב. אמר לו, לא חשבתי על הרעיון, אתה צודק ב-100%. כך אני הולך לעשות. חזר לביתו עם זר פרחים גדול שמאז החתונה לא קנה כמותו, עם הקדשה מיוחדת. למחרת בערב הזמין את רעייתו לארוחה משותפת במסעדת יוקרה, מחמיא ומשבח ומילים טובות, הכל מהשפה ולחוץ, כדי שבזמן הפרידה שאשתו תבין מה היא הפסידה. הרעיה הופתעה מהשינוי שחל בבעלה, אבל נהנתה מהמצב החדש. לאחר חודש וחצי מתקשר אליו העורך דין ואומר לו, הכל מאורגן ומוכן, אתה יכול להגיע, למדתי את החומר, הכנתי את הסכמי הגירושין, והנה אומר לו אותו בעל, תגיד לי, אתה מתכוון ברצינות? אישה כל כך נפלאה, אתה רוצה שאוותר עליה? מה בעצם קרה? הוא השקיע בה, הוא התאמץ, הוא קיבל משוב חזרה. הרי אדם שהולך להתגרש, הוא הולך להשקיע המון אנרגיות, המון כספים. את הכספים שתשקיע בעורך דין, תשקיע כעת באשתך. את הזמנים שתשקיע בעיבוד שעות עבודה והגעה לבית משפט והסדרי ראייה בביקורי ילדים, תשקיע כעת ברעייתך, בוויתורים, וכך גם האישה כלפי בעלה. וכך ניתן לעלות על דרך המלך, בדיוק כמו הרכב, מתדלקים, משמנים. יש לנו רכב שבאופן טבעי הוא נוסע, הוא רכב נפלא. כך גם בזוגיות משקיעים רואים תוצאות. ובכך נעסוק בפרקים הבאים, אנחנו נפתח ראשית בהבדלים הפסיכולוגיים שבין גברים לנשים, נעבור למחמאות וביקורות במערכת הנישואין, ועוד כמה עצות נפלאות שיוכלו לשפר לנו את חיי הזוגיות מחיים של סבל ומרורים לחיים מאושרים, נוחים וטובים.